שלום, שמי ישראל פוצ'טר, אני רואה קהילה באשדוד. אני מודה ל-I Stand With Israel, תודה על כל העזרה, ובאמת למשך שנים וגם שנה האחרונה הייתם ברכה גדולה עבורנו, עבור משפחות הקהילה, ורבים באמת פשוט שינו את המצב הכלכלי שלהם וחברתי שלהם, ובזכות כל העזרה שלכם. ואחת מהדוגמאות, יש לנו משפחה צעירה עם ילדים, אשתו מאוד מושכלת, אישה, אימא מאוד מושכלת ורוצה ללמוד, ופשוט לא יכולה לאפשר לעצמה את הלימודים. בגלל שאתם באתם ועזרתם ומימנתם, היום, השנה, היא כבר מסיימת את הלימודים, מקבלת השכלה וכבר מקבלת עבודה הרבה יותר טובה, עם משכורת יותר נכבדת, וזה פשוט משנה חיי משפחה ומברך גם כן את הקהילה וארץ ישראל, כי היא עובדת בתחום רפואה. יש לנו גם משפחות שעברו משבר, עברו גירושים, ואישה נשארה במצב שאף אחד לא יכול לעזור לה, ועד שהמערכת מדינית תפעל ותתחיל לעזור, היא פשוט במצוקה, ואתם שוב באתם, שוב עזרתם, והיא מגדלת ילדים בשמחה, והיא יודעת שיש אנשים כאלה שדואגים, והיא ממש התחזקה באדון, ותודה רבה לכם על כל העזרה ועל כל הפעמים שאתם באמת מושיטים יד ועוזרים לנו, עוזרים לנשים, עוזרים לגוף המשיח פה בקהילה.